כשאני רואה עכשיו את שלושת השגרירים המוסלמים פה, שניים מהם לפחות, הטורקי והירדני, מתנדנדים, אני חושב שאנחנו צועדים להתנתקות מהמזרח התיכון, שלפי דעתי השורה התחתונה שלה יכולה להיות עוד מלחמה, כן. ואתה מבחינתך, יש לך גם אקט של מחאה נוכח הדברים האלה שאומר היום אביגדור ליברמן, מאוד, מאוד כעסת. זה לא רק ליברמן, זה מצטבר אצלי. זה התחיל בכנס שעשה ליברמן לכל שגרירי ישראל, אסף אותם פה בירושלים, והסביר להם שיש עכשיו דיפלומטיה חדשה, שכל מי שמותח עלינו ביקורת, אנחנו מכניסים לו סנוקרת, דיפלומטיה של כבוד לאומי. כבר אז הרגשתי לא טוב עם הכיוון הזה. ואחר כך באה התקרית שלא שבת השגריר הטורקי פה בכנסת על הספה הנמוכה, ועכשיו ההתקפה כמעט אישית, הפרועה הזאת, על משפחת אסד, דבר שבמזרח התיכון אנחנו יודעים שאי אפשר לעשות אותו, יש לו תגובת שרשרת. זה משפיע בתוך סוריה, זה משפיע בתוך המזרח התיכון, וזה גם מראה אותנו כבריונים. הרגשתי שאני לא יכול יותר להמשיך להחזיק דרכון דיפלומטי, ואני אחזיר אותו עד יעבור זעם לפחות, אבל בלי תנאים אני מחזיר אותו. אז זהו, זה הדרכון שנמצא פה על השולחן, אתה נותן לי אותו בינתיים, אני אשמור לך עליו בינתיים. לא, אבל השאלה היא מה המשמעות של האקט הזה? העובדה שאתה לא משתמש יותר בדרכון הדיפלומטי שלך. לפני שעה, בשעה אחת, שמעתי את הנאום של ליברמן בבר אילן, פשוט שידרו אותו, והזדעזעתי, אמרתי, אני לא יכול להחזיק את הדרכון הזה, אני לא יכול, אני יוצא עוד שבועיים לחול, אני לא יכול להראות את זה לאיזה פקידים בחוץ לארץ שיחשבו שאני עובד אצל ליברמן. הדברים של ליברמן על סוריה שופכים דלק על המדורה הטורקית גם, ותהיה תגובה גם של טורקיה על העניין הזה. ואני אומר, אם אנחנו ממשיכים בכיוון הזה, לפי דעתי בסוף 2010 לא יהיה פה שגריר טורקי. וואה, זה... תרשמי את זה. לא, זה נבואת זעם, אני אומרת, אני שומעת... לא, תרשמי את זה, תרשמי את זה. אם לא יהיה לנו תהליך שלום עד סוף 2010, אני מאמין, ואני שם את הרקורד הטורקי שלי על זה, שלא יהיה פה שגריר טורקי בסוף 2010.